רוצים ללכת לגינה, לשחק בחוץ, לבלות עם חברים. איך עושים את זה בכל זאת כשהשעות משתנות? אני רוצה לומר בוקר נפלא למאיה שטיין-הרציב, שהיא בעלת בית הספר הראשון להורות ושינה. מאיה, בוקר טוב. בוקר טוב, איריס, מה שלומך? בסדר גמור, נפלא. כן, תשמעי. 34 מעלות, אצלכם קיץ. סוג של קיץ. נכון, אצלנו במרכז גם קיץ, אבל לא 34 מעלות. אבל האור, פתאום נהיו יותר שעות אור. נכון. אני רוצה להגיד לך משהו ביני ובינך שתי נשים. אנחנו רוצות לצאת לגינות, אנחנו רוצות להתאוורר. אנחנו רוצות לראות עולם. חיכינו פה 4-5 חודשים, היה חורף. זאת אומרת, זה לא רק ילדים רוצים לצאת. זה אנחנו, יש לנו צורך. נכון, איזה כיף זה גם מי שמסיים עבודה בשעות מאוחרות, שיצא באור ולא בחושך. נכון. אז זהו. אז קודם כל בואו נקבל את זה באהבה ובהבנה ונבין שאנחנו עכשיו הולכים לחיות ככה לפחות חצי שנה. אפריל עד אוקטובר. זאת אומרת, אם זה לטווח ארוך, בוא נחשוב טווח ארוך, בוא נתכנן. ואני אומרת לאמהות דבר פשוט, בתכנון את פותרת בעיות. זאת אומרת, אם את יודעת שאת אוספת ילד מהגן, והולכת ישר לגינה להיפגש עם כל החברות. דוגמה, בסדר? אם זה ככה, שתי אפשרויות. אחת, בבוקר, כשאת מארגנת את הילדים לבית ספר, או לילה לפני, תכיני פירות, סכין, בקבוק מים, אוקיי? יש את אלה שמעדיפות את עולם החטיפים, לי קצת יותר קשה עם העולם הזה, אני מעדיפה תזונה בריאה, חיני במבה וביסלי, אוקיי? יש לנו המון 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 רעיונות איך לעשות את זה, זאת אומרת, אמהות מאכילות גמדים. גמדים זה קופסה קטנה. קנו לכם קופסאות קטנות בסופר או בחנות חד פעמי, תקנו יוגורט בריא ואיכותי, שהם בדרך כלל באים בג'ארות, תעבירי לעצמך בבוקר או לילה לפני לתוך קופסה קטנה, עם כפית, תחזיקי במקרר, קחי את זה איתך לעבודה, או אם יש לך זמן לעבור מיד אחרי הגן למקרר, ויש לך כמו גמדים בקופסה קטנה. זאת אומרת, תכננו. התפוח משחיר, אל תחתכי אותו מראש. תקני לך בסופר סכין עם... אוקיי? זה כיוון אחד, תכנון, מים, כוסות חד פעמים. אני צוחקת עם בעלי ואומרת שרשימת הסופר של הקיץ נראית אחרת. יש יותר בקבוקי מים מינרליים, ויש בקבוקים בכל מיני גדלים, ויש צלחות חד פעמיות. ואני קונה מפות חד פעמיות כאלה, ואני מחזיקה את הכל בתיק אחד קטן. וכשאני יוצאת בבוקר לעבודה, אני לוקחת איתי את התיק. ולמה הרחבתי כל כך הרבה על הדבר הזה? כי אם אני עושה תכנון, וכשאני חוזרת מהגינה, אני יודעת שאת המפה אספתי וזרקתי, והמגבונים נגמרו, כמו תיק החתלה, בגיל מסוים, את מפסיקה למלא תיק החתלה. תארגני לך תיק קיץ, אני קוראת לזה תיק קיץ. אספר לכם עוד משהו, יש לי שם מגבת מטבח קטנה, אוקיי? אם במקרה אנחנו מגיעים לגינה שיש בה מברקה, ולא הבאתי מגבת גדולה, אני מוצאת פתרון. יש לי שם סט בגדי החלפה לילד שלי, או תחתונים, או גרביים, אוקיי? כדי שאני אהיה מוכנה. עכשיו, איך אני מנהלת את האופרציה? תוספת מהגן, או תוספת מהמשפחתון, או הפעוטון, יוצאת מחוג, הולכת לגינה, את רוצה ליהנות, את הולכת לחברים. את האוכל המזין של ארוחת ערב אפשר לעשות בחוץ. זאת אומרת, מטרה שלנו לא לפגוע בהרגלי שנה. עד איזה שעה? בדיוק. כי נגיד ילדים רגילים לשבת בשולחן ב7. בול. אז אני מוכנה לצמצם את המשפט לשבת בשולחן ב7, כי 7 עוד אור. אז אנחנו אומרים, אוכל, מקלחת, שינה. פלוס מינוס הם מגיעים למקלחת 7:15, 7:20. יש לך עד 7:15, 7:20, אפילו 7:30 להגיע הביתה, כאשר את... התחלתי איתך. אם את יצאת רק עם במבה, ולדאוג לארוחת ערב, שיריות, לא ממותק. לפעמים אני יוצרת בסופר ומביאה. ויש לי, אמרתי לך, בתוך התיק הזה קצת סכום חד פעמי. קונה ממרח קטן, לפעמים טחינה, לפעמים חומוס, אוקיי?
זאת אומרת, מארגנת ככה שאני יכולה לתת להם ארוחת ערב, גם פירות וגם משהו מזין שישב בקיבה. חוזרת הביתה, בעצם דילגתי על השלב הראשון בטקס, שהוא ארוחת הערב. באוטו אני אומרת להם, חברים, כולנו אכולים, ישר מקלחות, שיניים, כשמדובר בקטנטנים, בני 4, 3, 2, הם יצאו לגינה לשחק עם החול ועם כל הבלגן. איך עוצרים אותם רגע מהתעסוקה, מהלכלוך, מהכל, כדי לאכול? הרי לא ניתן להם עכשיו את הסנדוויץ', לא ניתן להם את הסנדוויץ' ויבנו ארמונות בחול, כי... זה לא מתאים. אני עושה הפרדה. תראי, יש שתי אפשרויות. יש אופציה אחת שאת מאכילה מיד שהגעת לגינה, אבל יש הרבה גנים וקטנים שאוכלים ב3:30 לא יהיו רעבים. אני אומרת לאמהות, אמא עוזר, כל האמהות נעמדות ואומרות, חברים, כולם לבוא לאכול. אמא אחת מתחילה את הפריסה, אמא אחרת הולכת להוריד את הילדים מהמתקנים. מסדרים אותם כמו מפגש בגן. פיקניק, תודה. לפעמים הורים אומרים לי, אני שמה שעון מעורר. אני אומרת, תבחרו שיר. פורים, שימו שיר על פורים. פסח, שימו שיר על פסח. סתובבו בגינה עם השיר, והאמא הזאת שאוספת את הילדים אומרת להם פיקניק, אבל באווירה טובה יש שיר ברקע. זה כיף. הילדים מתרגלים, כי בדרך כלל את הולכת לאותם גינות, ובדרך כלל את הולכת עם אותם האמהות. בנות, המסר של הפינה היום זה תכנון עבודת צוות עם אמהות אחרות. לנו יש קבוצת וואטסאפ, אנחנו אמהות אומרות, בנות, בואו נלך כולם יום חמישי 4:30 לגינה ליד הגן. ועושות פיקניק ביחד, ואז הילדים תואמים, אוכלים אחד מהשני. כולם נהנים באחד. יחסים, ובדרך לא לפגוע, לא בשינה, לא בתזונה, לא בחינוך. לא בסדר במיוחד, נכון. בדיוק. ולהגיד לילדים באוטו, עכשיו אכלנו כבר בגינה, ולכן עכשיו רק מקלחת. זאת אומרת, לא לצפות שהם יבינו את המתמטיקה הזאת לבד. להסביר את זה. כדי שלא יהיה מצב שילד יבוא, יתיישב לך עכשיו בשולחן, אוקיי, ויגיד, אמא, עכשיו אני רוצה ארוחת ערב. כן, הבנו את הרעיון, בהחלט רעיון מעולה. אני רוצה להודות לך, מאיה, כמובן, להפנות את המאזינים, גם דרך הפייסבוק והאינטרנט, מאמה מאיה, בית הספר להורות ושינה, אפשר להיוועץ בך באופן אישי כמובן. נכון, אנחנו עושים בשבוע הבא הרצאות, אם מישהו מעוניין לבוא, יש באתר ב-14 לרביעי הרצאת חשיפה, יש קורסים שנפתחים במאי, אני תמיד כאן לכל שאלה. תודה רבה, יום נפלא. תודה, איריס, שבוע טוב. ביי.